שלום חברים. היום אני, היסטוריון אוקראיני, אספר לכם על המוזרויות של הרוסים. מדוע הם בולטים משאר האנושות? מדוע הם רוצים לבדל את עצמם משאר האנושות? והנה יש מקורות מאוד עתיקים ומאוד מוסמכים להסביר את הדברים האלה. בפרט, אבי ההיסטוריה, הרודוטוס, ההיסטוריון היווני הקדום, הוא כתב שבשטחה של רוסיה המרכזית המודרנית, כלומר צפון מזרחית לסקיטיה, מעבר למדבר, כלומר מעבר לאיזה יער, כנראה, בזלסיה חי שבט של אנדרופגים, כלומר קניבלים. ומה היו המוזרויות שלהם לקניבלים האלה? חקר התכונות הללו, הקניבלים הללו על ידי מקורותיו של הרודוטוס, כמו גם מקורותיהם של היסטוריונים אחרים, עתיקים מאוד, הם מבהירים שההיסטוריה, מסתבר להיסטוריה, 1,000 שנים זה דבר של מה בכך. והנה מה שכתב על האנדרופגים הללו. מעל העיקרים הסקיטים הרחק שוכן המדבר, כלומר גבוה יותר, צפונה. מעבר למדבר מתגוררים האנדרופגים, שבת סקיטי מוזר אך לא כלל. גם צפונה מסתרע המדבר האמיתי, וככל הידוע לי כבר אין שם אנשים. החלקים הצפוניים של סקיטי, העוברים לאורך האיסטר, גובלים תחילה באגתרים, אחר כך האגתרים הם הדקים, אחר כך הנבוירי, הנוירי הם הבלטים, אחר כך האנדרופגים, כלומר מצפון מזרח, ולבסוף המילן צ'לני. המילן צ'לני הם אנשים שסביר להניח שיזוהו עם הקבוצה ההודו-איראנית. בין כל השבטים, לאנדרופגים יש את המנהגים הקשים ביותר. אין להם לא אמת ולא חוק. אנדרופגי הם נוודים. הם לובשים בגדים דומים לאלו של הסקיטים, אבל השפה שלהם מוזרה. הם השבט הקניבל היחיד במדינה ההיא. אז מה אנחנו רואים? אנדרופגי. יש להם את המנהגים הכי פיריים. ובכן, זה נראה קצת כמו רוסיה המודרנית. כנראה דומה, בהתבסס על העובדה שברוסיה, שיעור הפשיעה, סטטיסטיקת הפשיעה, גרוע פי 30-40 בערך מאשר במערב אירופה. כלומר, לאנדרופגים יש את המנהגים הקשים ביותר. אין להם אמת, אין חוק. ובכן, כפי שכתב הרודוטוס. כלומר, ובכן, האמת. ברור שאין אמת, כי הרוסים חושבים שטוב לגנוב. ובכן, לפחות 90% מהם כן. להרוג זה טוב. וכל מצוות פסיפס אינם חלים עליהם. יש אמת רוסית מיוחדת, שהיא שונה לחלוטין מהאמת של אנשים אחרים. כלומר, אין להם, כפי שכתב הרודוטוס, לא אמת ולא חוק. ובכן, באשר לחוק, הפקרות היא מילה רוסית טיפוסית. ומה זה אומר? זה ברור לחלוטין. כלומר, אין חוק ברוסיה במציאות. בפעם הראשונה אי פעם, צירים רוסים באולם של מועצת הפדרציה הרוסית או הדומה קראו את החוקה. היו מקורות כאלה. אנדרופגי הם נוודים. ובכן, כבר סיפרתי לך על הסיבה לשחרות רוסית. כלומר, אלכוהוליזם, אלכוהוליזציה גבוהה. כי הנוודים באקלים הקר לא ייצרו אנזים במשך זמן רב מאוד. אנזים המפרק אלכוהול בזמן. ובהתאם לכך, זה מעיד כי אבותיהם של הרוסים שיש להם את הגן האלכוהולי הזה או הגן האסייתי, אי שם בסביבות 70% מהם היו כמעט בוודאות נוודים. והיה באזורי הצפון, לא באזורי הדרום, שם צרכו את כל מוצרי הציסה האלה, אלא באזורי הצפון, שבהם לא היה דבר כזה. לכן, למען האמת, הרוסים, כשהם מסתכרים, רוצים להוסיף עוד, ובכן, ולהילחם עם מישהו, כי הם מרגישים רע. בגדים, אם לצטט את הרודוטוס, הם, האנדרופגים, לובשים בגדים דומים לסקיטים. כלומר, הם נראים כמו אנשים, כמו אנשים אחרים. אבל אני יכול להגיד את אותו הדבר על הרוסים, הם גם נראים כמו אנשים. אבל השפה שלהם מיוחדת. ובכן, לגבי השפה, כנראה הכוונה היא שלסקיטים יש את השפות ההודו-אירופיות, כל הקבוצה הסקיטית. ולאנדרופגים, בהתאמה,
היו שפות לא הודו אירופיות. ובכן, היו שבטים פינוגרים שונים בשטח הזה, בשטח של זלזיה, זה מובן. כבר אמרתי שמוסקובי היא מדינה מיריאנית, נסיכות מיריאנית. ואז מתברר שקניבליזם היה נהוג לא רק על ידי האנדרופגים הללו, אלא גם על ידי עמים אחרים, שחיו במזרח האנדרופגי. הנה כיצד כותב האודוטוס, הסקיטים שביקרו אצל הארגיפים החליפו סחורות, תוך שימוש בשבעה מתורגמנים של שבע שפות. עם זאת, איננו יודעים דבר על האזור שמעל הסינדיאנים בצפון מלבד מה שהאנשים הללו מספרים לנו. אומרים שבסינדיות נוהגים שכאשר אביו של מישהו נפטר, כל קרוביו מביאים כבש, אז מכינים קרבן, קוצצים דק את הבשר ומוסיפים לו את בשר אביו המת של אדונם, ואז מערבבים הכל. ולעשות משתה. אבל הם תולשים את השיער מראשו של המת, מנקים אותו היטב, מזיבים אותו ושומרים אותו בבית כתכשיט, ומקריבים לו קורבנות גדולים מדי שנה. הבן עושה זאת לאביו, כפי שעושה אלן כאשר הוא חוגג את חג הוריו המתים. בכל הארץ הזו, שתיארתי, החורף כה חמור, עד שכפור בלתי נסבל נמשך 8 חודשים, כך שכששופכים מים, זה לא הופך את האדמה לביצה, אבל כשמציטים אש, עלול להיות בוץ. הרודוטוס תוהה גם על כל השאר. והנה עוד היסטוריון שמסביר הרבה גם על טבעה של רוסיה. אמיאנס מוסרוויינס, היסטוריון רומי מהמאה הרביעית לספירה, יצירת ההיסטוריה שלו, היסטוריון מאוד מפורסם, למעשה, כמו הרודוטוס. והנה מה שהוא כותב על מיקומם של מפלצות אלה בשטחה של רוסיה המודרנית, שבה הם חיו. המדינה הסרמתית משתרעת מהדנובה ועד אדון, כלומר מהדנובה ועד אדון, מדינת הסרמתים, היא שטחה של אוקראינה המודרנית. מהדנובה ועד אדון, כמו שכתוב בפזמון האוקראיני שלנו, שהוא הגבול, כלומר אדון, שהוא הגבול בין אירופה לאסיה. בצד השני של אדון שוכנים האלנים, זה גם סרמתים אחרים שחיו שם. הם ישבו במדבריות העצומים של סקיטה, ששמותיהם באים מהרים, וכמו הפרסים, שבניצחונותיהם כבשו את העמים מסביב ונתנו להם את שמם. עוד מזרחה מתגוררים המילנצ'לני, ואז הקניבלים, שוב האנדרופגים. הם מנהלים, הקניבלים האלה, אורח חיים נודד, כך שכל השכנים התפזרו מהם כי לא רצו לגור לידם. אז כל המדינה מצפון וממזרח, כל הדרך עד סין, שוממה. כלומר, הפלגים האלה שוב מנהלים אורח חיים נודד, כל השכנים מפוזרים מהם, זה מזכיר לי את רוסיה היום, כולם בורחים ממנה, כי הם לא רוצים לגור ליד. וכך קל המדינה מהקניבלים לצפון ולמזרח ועד לסין ריקה. זה, אני מבין, הוא הכל על רוסיה של היום. אז מה יש לנו? הקניבלים האלה נראים כמו אנשים, כלומר, הם מתלבשים כמו אנשים, אבל מדברים בשפה אחרת. ובהתאם לכך, יש להם מנהגים עזים, חיי נבדים, שמאפשרים להם ללכת לקרים, למשל, ואז לצעוק שהם צריכים לעזוב משם. ולמען האמת, תנועת הנבדים שלהם באזורים, כמו גם המנהגים העזים הללו ללא חוק וללא אמת. אין להם אמת, אין חוק. אנחנו באוקראינה יודעים היטב של רוסיה, אין לא אמת ולא חוק. אבל מישהו יגיד שזה מזמן מאוד, שזו עתיקות, זו עתיקות קניבליסטית אנדרופגית ברוסיה. הייתי אומר שזה לא כל כך מזמן, כי תקופת האבן היא 6,000 שנה מאוקראינה של היום, ומרוסיה רק 1,500 שנים. זה פי 4 יותר. זה עדיין משנה, זה חשוב מאוד. בנוסף, נוכל להראות מפה, אני אצרף אותה כאן לסרטון עם אחת ההערות הראשונות, מפה של אזורים קניבליסטיים, שצוירה על ידי מדענים, מדענים גרמנים אקדמיים בשנות ה-90. והנה הם היו בשנות ה-90 של המאה ה-19,
חלק משטחה של רוסיה, אבל אז שם קרוב יותר לאורל, צוירו כקניבליזציה. זה 1893, כפי שאתה מבין, לא מזמן. אז אגב, לגרמניה ולרוסיה היו יחסים תקינים, כלומר, זו לא הייתה תעמולה לפני מלחמת העולם הראשונה. ואז, למי זה לא מספיק, אתה יכול לדעת אילו מידות שולטות ברוסיה של היום, כמה מיני פשעים יש, שאין להם הסבר כלל וכו. אבל אנחנו יכולים לפנות גם לראיות, לספרות הרוסית. יש את ניקולאי ליסקוב, סופר רוסי גדול, שכתב על שנת 1840, על אירועים ברוסיה כפי שראה אותם בילדותו. ומה הוא כתב? הוא כתב שבשנת 1840 במחוז אורל, אנשים הכינו נרות משומן אנושי. כלומר, זה היה ככה, תארו לעצמכם. ומה הם רצו? הם רצו לגרום לגשם במחוז אוריול, אותם מוסקובים. וכך הוא כותב. אדם זר הגיע מאיפשהו ובילה את הלילה בביתו של האיש הקטן. הוא הקשיב, אומר צער, רואה. אושר שאין גשם, ואמר שהוא מכיר את המקרה הזה, שבצרה זו לא יעזרו הכהנים, וצריך לצאת לשדה עם נר דולק עשוי שיקור שמן. קבור בדרכים המשובשות, בלי צלב ובלי כומר. האלמוני היה אגרן, ובתיק שלו היה בדיוק סוג הנר שהוא צריך. היה לו ארוך קודם, אבל הוא כבר שרף אותו בהרבה מקומות שבהם לא היה אותו גשם, ובכל מקום כאילו ירד גשם. אספנו ביצים ושש גריבנות כסף מהעולם והלכנו איתו להתפלל בשדה בלילה. הוא נופף לנו ליד הצלב בנר דולק של שומן אנושי, ואמר לנו לחכות לטל בבוקר, ולענן בצהריים, אבל לא להפריע לו, כי הוא יכול להסתובב לכיוון השני. טוב אז הענן לא הגיע, והם ראו את תושבי אורלוב המקומיים האלה, כביכול ראו אדם רץ בשטח, איש מוכר שהיה רק שיקור מקומי. הכל, לא סנאי נראה לו, אלא ששור כלשהו רץ אחריו, וחשבו אותו השם בכך שהעננים לא באו, אז הלכו ודקרו אותו ובהתאם לכך עשו לו נר משומן, נשרפו. העשה ממהנר הזה. ואיך כל זה התגלה? ליסקוב כותב זאת על סמך תצפיות משלו על עזבונו שלו. ואחר כך האדם השלישי, כפי שכותב ליסקוב, ואז האדם השלישי לקח את קושיון ברגליו, שלושתם נשאו אותו לתוך היער, שם יש נקיקים מגודלים בצפיפות, מיד התרחשה מחלוקת, וקושיון צעק בהנחה, למה אתה מגלח אותי? ואז הכל נרגע, ואז ירדו האנשים אל הנחל, וליד הנחל ההוא התחילו לרחוץ. ואיזו נערה גילתה הכל, וזימנו אותם והתוודו שהם באמת היו בחצאים הישנים עם הנר, בחצאי האוסם, כלומר עם נר עשוי משומן של קושיו. וכנראה בשוגג ואחרת. זה כבר לא היה על איך הם הציתו את האש בחצי האוסם, אלא על מה ההתייחסות לנר השומן של קושיו. ובכן, זה היה שמו. שהיה לו האומץ לרדת לתחתית הגיא העמוק ביער הארוך מצא את הגופה הזו של קושיו הזה, ושם מתחת למברשת והעלים היבשים של העלים של השנה שעברה ראו גופה מפורקת קשות, שכל הכפר הכיר בפה אחד. כגופתו של סורניק קושיון. כל השומן הפנימי כבר נגרד מהשומן של קושיו. ממנו, ככל הנראה, נוצרו מספר מספיק של נרות, נשרפו במקומות שונים וכן הלאה. ולסקוב הזה, כמובן, הוא רוסופוב נורא, לאחר שכתב את הסיפור לבשה. כלומר, הוא היה רוסופוב, כי הוא דיבר אמת. הייתה לא רוסופוביה כל כך מיוחדת. הוא דיבר אמת, כתב. והוא מתאר איזו אנגליה, גילדגרד וסילה יבנה, המומה מכל זה, מהקניבליזם השיעורי הזה.
ודודתו אומרת, כן, יש עמק דמעות, רעב של נפש, רעב של לב, ורעב של נפש. ובכך, מעניין מאוד, אני ממליץ לכולם לקרוא את היודולה של ליסקוב. כלומר, על מה מדובר? כל הסופרים שכתבו בחנות על רוסים הם במאה ה-19, במאה ה-20 אפילו. אם אתה לוקח, למשל, את אותו ליסקוב, כך את פלטונוב, למשל, כך כל אחד. אם תיקח את שכוב, כשהוא כותב לא על האצולה, לא על האליטה, כביכול, אלא על האנשים, תראה שהוא כותב על אנשים פרימיטיביים, אנשים פרימיטיביים באמת. אני ממליץ במיוחד על פלטונוב, אנדרי פלטונוב. אגב, סופר רוסי מוכשר מאוד. כלומר, מה אנחנו רואים? אנו רואים את המוזרויות של הרוסים. מה הייחודיות שלהם היום? ובכן, אכזריות באמית. אז, זה כבר הוכח, אנחנו רואים את זה באוקראינה. אף אגדה לא יכולה להסתיר את זה. מאיפה האכזריות הבאמית הזו? ובכן, עם אנשים פרימיטיביים, למעשה, לא ממש מזמן מעולם החי הזה. כלומר, נראה להם, ונדמה לרוסים, שאם לא הרגתם, אז יהרגו אתכם. כלומר, הם עדיין חיים בעולם חיות כזה, והעדים לכך, בהתאמה, משפיעים על השקפת עולמם. כלומר, הרוסים באמת חושבים שצריך להרוג את כל מי שאפשר להגיע אליו. כלומר, היסטוריה קמאית כזו. מכאן האיומים הללו על העולם כולו, ומכאן ההפרדה הזו של עצמם מכל העולם וכו. כלומר, הטבע הזה, צער בעלי החיים הזה, הוא משם, מהחברה הפרימיטיבית. ובכן, אילו עוד תכונות של הרוסים, מלבד האכזריות הזו? ובכן, יש את היכולת לאמץ הכל במהירות, לקחת הכל חיצונית. כלומר, בלי להבין את המשמעות, אלא לאמץ, כביכול, את הצורה החיצונית. זה, שוב, רכושם של אנשים פרימיטיביים. כלומר, נראה להם שלאחר שבנו מטוס דיקט מכמה עלי דקל, המטוס הזה, בהתאם, יפיק להם כמה מתנות. אתה יודע, הסיפור הזה בכלל מפורסם באיים, שם האבוריג'ינים ראו מטוס, אחר כך עשו העתק מדויק של מטוס כזה מעלי דקל וציפו שממנו, מה יפזר ממנו, בהתאם, טוב. והרוסים באותו אופן, למשל, קוראים לחנים שלהם נשיאים, לפקודיהם לחן שם, סנטורים וכו. אבל הם בעצם לא שואלים שום דבר, כי קשה להבין את המהות של זה, אבל הם שואלים את הטופס בקלות רבה. וכשהם מסתכלים על החברה המערבית, הם תמיד רואים איזו אירופה הגאה, איזו גאווה הומו, והם אף פעם לא רואים את הדבר הכי עמוק שיש בתרבות המערבית. אין גאון מחשבה וכדומה. כלומר, זה לא נגיש. הם רואים רק את הדברים השטחיים ביותר שמושכים את עיניהם. כלומר, זה די אופייני לאנשים בפרימיטיבי שיוצאים מהמערכת הפרימיטיבית הזו. הם באמת מאוד מושחתים בדברים חיצוניים והם עושים חיקוי או קופים בסביבה. הרוסים אוהבים כל דבר מבריק. כלומר, הם אוהבים את זה. ובכן, בהתאם, אם מסתכלים, הטעם שלהם לא מאוד, בלשון המתה, ברוסית. ובכן, לא כולם, כמובן, אבל רבים. שוב, זה קשור לטעם שיכול להיות לאנשים שהכל מבריק עבורם הוא אינדיקטור למעמד. בגלל המעמד הזה, הם מאוד במרדף. הרוסים קוראים ברך לפני המנהיג. כלומר, סוג כזה של קריאה. הקדמונים כתבו על כך הרבה, שהם פשוט ניפצו בליטות על המצח כשנפלו מול מנהיגיהם, כביכול. למה? כי, ובכן, בהתאם, במערה המנהיג הזה טוטליטרי, הוא שולט מאוד לחלוטין בחול, מי יסתכל על מי ובהתאם, מה אניש. אז הוא צריך ליפול ישר לתוך הסכינים.
אין אמצעי בלמים ואיזונים המתעוררים בחברה האנושית בשלב הדמוקרטיה הצבאית. למשל. שום דבר מזה לא קרה עדיין. רוסיה עדיין לא הבשילה אפילו לדמוקרטיה צבאית. זה עבר ישר מחברה פרימיטיבית לקומוניזם, גם פרימיטיבי. ובהתאם לכך יש הערצה לפני המנהיג, אך יחד עם זאת, ברגע שהמנהיג נחלש, ברגע שההקלה מחטיא, הוא נרמס. לאמיתו של דבר, בהכירו את הנכסים הללו של עמו, של העם הרוסי, פוטין מחזיק בשלטון כך, כי הוא מבין שהוא יידרס על ידי בני ארצו אסירי התודה שלו. הנה מה עוד. אלו מאפיינים נוספים של הרוסים אנו מכירים? כן, למען האמת, כולם, ובכן, חוסר כבוד לחוק, זה די ברור. כלומר, אילו חוקים יכולים להיות במערה? אף אחד. כלומר, הכל מותנה. אין מעצורים חיצוניים. פנימי, ליתר דיוק. כלומר, אדם מרוסן אך ורק בכוח. כלומר, אם תשחררו את הרוסים, הם ייצרו מהומה ופוגרום. הם לא מסוגלים לשלוט בעצמם מבפנים. כלומר, אין מצפון. חוסר מוסריות כזה. וחוסר המוסר הזה הוא תוצר של אותם קולות ממש, אותם תקופות ממש. חוסר מוסריות מערכתית כזו. מכיוון שמדענים אומרים לעתים קרובות של גברים פרימיטיביים, במיוחד אלה שחיים בתנאים קשים מאוד, אין מוסר כללי. כלומר, לכל אחד יש את המוסר שלו. זאת אומרת, האמת הרוסית, כן. יש להם מוסר השכל שלא מתאים לכולם. ובכן, בגלל זה, כי כולם נלחמים על העצם. כאן. הם נלחמים על העצם. מי שקם ראשון, לוקח את הנעליים. אז אנחנו יכולים לומר שלרוסים יש את זה. ובכן, יש ידע מסוים. כי במערה הזו, אתה צריך לדחוף את הכתפיים ולנסות לגנוב וכן הלאה. זו הגניבה הנרחבת הזו, הנטייה הזו לגנוב. מאיפה זה בא? שוב, מהמערכת הפרימיטיבית. כי, ובכן, בשיטה הפרימיטיבית, מושג הקניין חלש מאוד. כלומר, מישהו נרדם, משהו נלקח ממנו, והוא כבר לא בעלים. כלומר, בחברות פרימיטיביות. וכתוצאה מכך, הרוסים לא מבינים היטב היכן יש משהו שהוא שלהם ולא שלהם. כלומר, כל מה שהם יכולים לשים עליו, הכל נראה שייך להם. אם שוטר עוצר אותם, זה נקרא רוסופוביה. זה אם שוטר יעצור את הגנבים האלה. זהו זה. אז יש בינה מסוימת, כי בזה, בהתאמה, בקרב על העצם יש צורך לשרוד. אבל העיקר, כמובן, זה רלטיבי זה מוסרי מוחלט שנקרא. כלומר, היעדר המוסר עצמו. כלומר, על אלה שיש להם הדים כלשהם של מוסר הנחשבים טבעיים למין האנושי. ברוסיה רואים בהם טיפשים. מה, כפי שכתב הולנדי אחד, אני חושב, ברוסיה, שאם מישהו היה ישר בקרב הרוסים, וזה היה נדיר מאוד, אמרו שהוא טיפש ולא יודע איך לחיות. ושגריר דנמרק אחד אמר שהרוסים לא משקרים אם יש להם שיער שצומח על כפות הידיים. כלומר, אף אחד, כולם משקרים. וכולי. למה אני מספר לך את זה? לא להשפיל אף אחד. כי זה גורלו של העם הרוסי. לא כל כך מזמן לצאת מהמערות. לא להשפיל, אלא להבין את האינסטינקטים של העם הזה. שהוא יהיה ככה. שהעם לא חלף, הוא דילג על אלפי שנות האבולוציה הללו של אומות אחרות. ועכשיו האם לרוסיה יש הזדמנות לפני אלפי שנות האבולוציה הללו, כביכול, לדלג במהירות? יש אנשים שמצליחים לעשות את זה. יש כמה מדינות הגונות באפריקה, שקרובות עוד יותר. אבל הם הגונים כרגע. אבל המדינות האלה, הן לא הרסו את מיטב האנשים שלהם. ברוסיה,
אנו רואים שכל ההיסטוריה של רוסיה הסריטה מכמה רעיונות הומניסטיים, לא פרימיטיביים. זה הצגה מאושה של אירופה, נגיד. כל ההיסטוריה הרוסית, החל שם מהעול המונגולית הטרי, עד איוון האיום, עד הבולשוויקים ועד פוטין. כאן. ובהתאם לכך, איך רוסיה הולכת לצאת מכל זה, אני חושב שפשוט לא יהיה לה זמן לצאת. לא יהיה לזה זמן. אין לו את הזמן הזה, אין לו את הרצון, אין לו שום אפשרות. אני חושב שהדבר הכי טוב שיכול לקרות לרוסיה הוא אם היא תמצא את עצמה, בהתאמה, מאסטר צהוב בסין, וזה מרחיב להם קצת את המאפיינים שיש לסינים היום. אני חושב שזה כנראה מה שיקרה. כלומר, זה יהיה. תחילה רוסיה תנסה למכור את המשאבים שלה לסין, ואז סין תיקח אותם, והרוסים יחיו לפי כללים חדשים לגמרי. הם יהיו רגילים לזה בדיוק כמו שלאומים רבים שאינם סינים רגילים לזה בסין. הם יהיו רגילים לזה, כביכול, על ידי השפעה ממושכת. כאן. ובכן, אני לא חושב שזה סיפור ארוך מאוד, דרך אגב. זה הולך להיות די מהר. זה כנראה יהיה מהיר כי העידנים נעים כעת במהירות הבזק. זו הבחירה של העם. זה סוג הגורל. וכדי להאיץ את הכל, אני קורא לכם לעזור לגיבורים האמיתיים, לעזור לחיילים האוקראינים האמיצים, שלכולם יש מושג של אנכיות, בניגוד ל... יש מושג של משהו גבוה, של המולדת שלהם. אני קורא לך לעזור ברכישת רכב שני נוסף. למרבה הצער, עדיין לא אספנו עבורו, אבל זה כבר קרוב ליחידה, שמשחררת כעת את דרום אוקראינה מהפולשים הרוסים פשיסטים. אתה יכול לעזור לכרטיס פרייבט בנק 5168-7451-08-46-1010. הנמען, חייל של החייל הזה של היחידה הזו, חייל, חברי אלכסנדר קנבור. אז חברים, בואו נעזור ונזכור שההיסטוריה היא הדבר שמלמד אותנו הרבה. מה שמלמד אותנו גם את הטוב ובהתאם, מלמד אותנו להימנע מהרע. לבריאות. תהילה לאל ותהילה לאוקראינה.